שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. היום אני אשוחח עם האורח שלי על עלייה והשתלבות, על תרומה ונתינה לחברה, וכמובן איך אפשר בלי על פוליטיקה. שלום לחבר הכנסת אלי אלאלוף, חתן פרס ישראל מסיעת כולנו של, של משה כחלון. נכון. צריך, עדיין צריך להזכיר את זה שזה של מפלגה שמשה כחלון הקים, או שכבר מזהים את, אתה יודע, יש עתיד מזוהה עם יאיר לפיד. מפלגת עבודה עם אבי גבאי, יש זיהוי, ביבי כמובן עם הליכוד. כולנו זה מזוהה עם כחלון. ובעיקר העשייה שלנו מזוהה עם כחלון. אבל אתה יודע, מנכ"ל בנק הפועלים, היום בבוקר בכנס של כלכליסט, היום בבוקר או אתמול אחר הצהריים, הוא אמר ש... הוא מתח ביקורת על המדיניות הכלכלית של כחלון, והוא אמר את המשפט הבא, שהמדינה צריכה להשקיע בתשתיות, על מנת להעלות את רמת החיים, ועל מנת לגרום ליותר מקומות עבודה, ולא להשקיע בלתת הנחה של עוד 100 שקל על טלוויזיה חכמה, או על טלפון חכם. אם הדוגמה שלו היא הטלוויזיה, זה לא מפחיע לי. אבל לא, אבל על זה הולכים לשים איזה מיליארדים. לא מיליארדים. עם הורדת המכסים והמיסים. זה מוריד ביוקר המחיה. כן. יוקר המחיה זה פוגע במי? בעיקר בשכבות החלשות והבינוניות. שלא קונות טלוויזיות חכמות שעולות 10,000 שקל, או 6,000 שקל, ועכשיו הם ישלמו 5,800. ראייה של שר האוצר זה ראייה כלל המשק. זה לא רק נקודתי כזה או אחר. אז מה שמזוהה עם כחלון ועם המפלגה שלנו, העשייה שלנו, זה הרפורמות החברתיות שהן עצומות, שנכון, הבנקאים לא אוהבים את זה, כי הם לא עוקבים, למרות שדווקא הבנקאי, המנכ״ל של בנק הפועלים, הוא בא מהרקע הזה כן, של... פינטו, כן, פינטו. הוא בא מהרקע של משפחות במצוקה, נכון. והוא עלה לגדולה בצורה מדהימה. כן. הוא מאוד מברך אותו. לא, בהחלט, אבל יחד עם זאת באמת יש הרבה אנשים שאומרים, מאחר ואתה מבין בכלכלה, אז אני יכולה לדבר איתך על זה, עמדת גם בראש הוועדה למיגור העוני אחרי המלחמה בעוני, גם כן כחלק מהמחאה החברתית נכון. של 2011. השאלה היא באמת, לא הגיע הזמן שמדינת ישראל תצא עם איזה פרויקט לאומי. כלומר, פעם היה המוביל הארצי, היה סלילת כבישים, היה בינוי, מה הפרויקט הלאומי הבא שמסוגל באמת לאחד סביבו את העם? יש לך איזה רעיון? אני, כן. נו? בניית החברה הצודקת יותר במדינה שלנו. איך עושים את זה אבל? מה הפרויקט זה, שמאחד? זה צריכה לקום ועדה מאוד רצינית, כן. שתהיה מיד אחראית אחרי המלצות שלה לביצוע של זה, לתת לה את הכלים ולהפוך אותה לגוף ביצוע. החברה שלנו מפולגת, אוקיי. נשיא המדינה מדבר על, על ארבעת השבטים, אנחנו צריכים שארבעת השבטים יתחילו להבין. אחד, אבל, זה גדול. אבל חבר הכנסת אלאלוף, זה מילים, עוד מה שאתה אומר עכשיו זה מילים. לא, זה לא מילים, זה עבודה. זה לא תוכנית, סליחה שאני עבודה, אומרת. הוא כמה זה תוכנית. כי אז, כן. שנטפל בארבעת השבטים האלה, נטפל גם בתשתיות הנדרשות להם. כל המגזר הערבי, כל המגזר שנמצא בעוני, כל ה... החרדים זקוקים לתשתיות אדירות, ואין להם תשתיות אדירות. אין בכלל, יש, בושה. יש פרויקטים גדולים כמו הכבישים, שזה גם יותר גדול מכל התקציב של המוביל להחציא כמה פעמים. נכון. אבל התרגלנו, זה מהפכה שהתרגלנו אליה, אבל זה גם היא לא מספיק. ש... אין. ואני אומר, האתגר החברתי הגדול ביותר, והלאומי ביותר, זה האתגר של החברתי שדורש... מיד עבודה אינטנסיבית, אחרת אנחנו מתפלגים וכועסים ופוגעים אחד בשני. אני באמת חושבת שצריך להשקיע לדוגמה בתחבורה ציבורית קצת יותר, לשפר את ה... סליחה, זה ממש נראה לי שולי. זה בכלל לא שולי. זה טוב בתקשורת. את יודעת מה זה מאות אלפים אנשים שגרים ללא, שנמצאים בדיוק לא עולם? או שלא... ברור. זה הרבה יותר גדול מתחבורה בשבת. כן, אבל מתעסקים פה עם מחיר למשתכן, שלא מתרומם, ואין התחלות בנייה, והמחירים ממשיכים לעלות, וזה היה הדגל שלכם. נו, ועובדים על זה. ואתה מקום שלישי ברשימה. כן. צריך להיות לך איזה סי בעניין. מחסוך של 250 אלף יחידות דיור, את פותרת בשנה, בשנתיים?
הזנחה של עשרות שנים, דרדוך של הדיור הציבורי מאז חוק של כהן, okay. של רן כהן שצמצם בצורה מטורפת, היום 50 אלף okay. יחידות okay, דיור, אבל... לעומת 100 ומשהו אלף יחידות דיור לדיור הציבורי. רן כהן עשה דבר אחר, כלומר הוא עשה דבר מדהים. שנחשב למדהים, אבל השאיר את האוכלוסייה הנזקקת ביותר עם מחסור בדיור ציבורי. היום יש אנשים שממתינים יותר, אם תשימי בתוכם את העולים החדשים, כ-30 אלף משפחות שמחכות לדיור ציבורי שאין להם פתרון, זה נורא. הנושא הזה מאוד קרוב ללבך, למה? תשמעי, אני בא ממשפחה יהודית רגילה של מרוקו. ממרוקו, עלית לארץ ממרוקו. אני מרוקאי מוזר, כי גם התחנכתי במרוקו עד גיל 20. ושתיים. ואז באת ישר לפה? וישר לפה. הייתה לי תחנת ביניים פה, כשהביאו אותי כמדריך, למה שנקרא מדריכי חוץ לארץ, והחזירו אותי לעבודה מוזרה במרוקו, וחזרתי בגיל 22 לבד. כן. וכל חיי, גם בגלל שאבי נפטר בגיל מאוד צעיר, והייתי בן 4 במשפחה של 10 ילדים, מספר 9 כמובן, אחרון, לפני אחרון, ומיד הנושא החברתי דיבר אלינו בבית, תמיד דיברנו על זה, והיה התמודדות אישית גם עם נושא העוני. גם במרוקו, כלומר לא רק, גם שם הייתם במצוקה, אבל שם הייתה עזרה הדדית. כן, בדיוק, נכון מאוד. אנחנו לא הרגשנו שזה עוני, אבל כשאני רואה עכשיו את ההגדרות, אז אני אומר, מה, אמא שלי הייתה חד הורית? אז זה שטות הזאת. כי הייתה אלמנה. מדי פעם בורח לך החטא. כן. החד-הורית הזאת, האמא החד-הורית שלא יודעת קרוא וכתוב, היום הנכדים שלה גם רואה את הרווארד ופוליטקניק וכל המוסדות הכי גבוהים בקנדה, בצרפת, בישראל. אבל מפה אני שומעת שלא כל הילדים נשארו בארץ. לא, אף אחד לא בא, אני באתי לבד. אתה באת היחיד. אני באתי לבד בגיל 22, אמרתי לאמא ביי ביי. ציונות? נמשיכה לי. כן, ציונות טהור, טהורה, הכי טהורה. ואז אמא אמרה לי, אבל אל תשכח אותי פה. ואחרי 3 שנים הייתה לי הזכות הגדולה להביא את אמא ואחותי ועוד אחות ועוד אח. הגענו 40% פה, כי השאר אף פעם לא בא לארץ. אף פעם לא בא. כתייר לבקר את אמא וכו', אבל לא באו לארץ. נשארו בקנדה, בצרפת, ואפילו אחת נמצאת עוד במרוקו. אבל יש לך עוד אחות במרוקו? כן, היא רופאה, היא אוהבת את המטופלים שלה. והיא לא מתכוונת ל... לא, היא דווקא הילדים שלה התפזרו בלוס אנג'לס, בניו יורק, בפריז. אבל נשארו יהודים? ודאי. אוקיי. הם אצלנו נשאו את הרופאת. והיא לא מרגישה שום אנטישמיות, שום בעיה? היא רופאה מאוד אהובה. מאוד אהובה, ובאים בשביל טריבה ליהודיה. אני הולך לבקר את הרופאה היהודיה שלי, והיא מאוד אהובה, וכן, היא נהנת. אז אתה בעצם שולט ב3 שפות, אולי יותר, אבל בטוח בעברית, ערבית, מרוקאית וצרפתית. נכון, נכון, וגם ספרדית קצת, וגם אנגלית, לא רע. כן, וכולי, אז זה גם לא שפות. איזה שפה אתה הכי אוהב? מרוקאית. מרוקאית? כשמשהו יוצא לי מהבטן, יוצא בערבית מרוקאית. כי אז אני מתחבא. תן לי איזה משפט. נניח שאתה רוצה להגיד לביבי, מספיק, לך הביתה. לא אגיד לו את זה. אני יודעת. זה לא שייך לתרבות שלי. לא, אבל כשאתה רוצה להגיד לי, לבן שלך, אני אוהב אותך. כפרה עליק יבני. כפרה עליק יבני. זה מאוד חשוב, אבל יוצא לי ככה, גם בכנסת. אני רוצה להגיד לך, הפרטנר שלי בוועדת הכנסת, שאני היושב ראש שלה, ועדת הבריאות ותעסוקה ורווחה, עם מאיך כהן, יש לנו בצורה ספונטנית. הוא גם מרוקאי, כן, גם עם הצבא מרוקאי. יצא לנו ספונטנית, משפטים בשבוע שעבר, יצא לנו זד עינו לזמבו. מה זה? מה זה? כי מישהו שאל, אחד מחברי הכנסת, שאל איזו שאלה שלא היה לה שום קשר לדיון, אז מה הקשר בין העין שלו לבין הזנב שלו? אז איך אומרים את זה? זה בעינו זמבו. זה בעינו זמבו.
זה קצת ערבית שאת מבינה, לא אמורה להבין. את זה לא, זאת אומרת, אני מכירה ערבית פלסטינית, ערבית מקומית, ערבית חלבית. לכן אני מסביר לאנשים שאנחנו המרוקאים מדברים ערבית מרוקאית יהודית. עם הרבה מאוד מושגים, הרבה חטיקסי, בת זוג. מה זה לתת לה בת זוג? זה לתת לה בת זוג שתפגוש את בחיר ליבה שלה. בת זוג. בת זוג. הוא להגיד, אדרבה. אדרבה זה בארמית. נכון. זה בשפה היומיומית. אבל זה אדרבה זה כמו אדרבה שאנחנו... כן, אותו דבר, זה בשפה. אדרבה שילך. כן, כן. כן. דברים כאלה. כן, השפה המרוקאית היא מאוד רגשית, היא גם אצלי. אבל עם המון ייצורים קשה לומר אותה, אבל כנראה כמו כל שפה, שבסוף מתרגלים. זה שפת אם שלי, עד גיל 9, אני לא הייתי בבית ספר צרפתי, עד גיל 9, כי שכחו אותי, עד שאחותי לקחה אותי, יאללה, ג'מעיה, ואז אנחנו בבית ספר. ג'מעיה זה בוא איתי. נכון, נכון. אבל זה שפה נהדרת. כן, כי בערבית... שאין לה הרבה קללות. היא ג'מעי, לא מעיה. לא יודעת מאיפה הוסיפו את היה, אבל יא, אלוהים, זה תמיד טוב. לא, לא, זה נכון. יפה, אז אתה מתגעגע למרוקו? לא, לא, אני לא. אני המקום הכי אהוב עליי, זה המדינה הזאת. אני מטורף על המדינה, ככה אומרים עליי. שאני ציוני, לא, אבל אני פשוט אגואיסט, טוב לי פה. אני אוהב את המדינה, אני מרגיש שאפשר לשנות אותה. אפשר? לא מאוחר מדי? לא, אף פעם. אני כל החיים שלי הייתי פרויקטור של דברים, וזה כל כך הרבה דברים אפשר לעשות. לשמחתי, גם פה, גם עכשיו, בכנסת, עם התופעות הלא נעימות. אז בואו, אנחנו נעבור קצת באמת על אסוציאציות, ואולי דרכם גם, כפי שאני נוהגת, נכיר אותך קצת יותר. אז סרט או ספר? מה אתה מעדיף? לא זה ולא זה. אז מה? אני... מה, אתה מירי רגב שלא קוראת? לא, לא, או דוד ביטן? לא, אני אוהב הרבה מאוד תוכניות, בעיקר בצרפתית, אני מודה באשמה, בנושא ספרות ותרבות. אוקיי, שמישהו יספר לך על הספר. שמספרים, שמדברים על זה, שמעמיקים, שהדיון יהיה פילוסופי, שמאפשר לחלום על דברים שלא קשורים. אבל אז נניח שמדברים על איזה ספר ומסקרן אותך, אתה לא לוקח את הספר ואומר, אני חייב לקרוא אותו מהתחלה עד הסוף? יש לי את הספרים לגיל 80, אבל אני עוד לא שם. ובינתיים יש לי הרבה דוחות לקרוא, ספרות מקצועית כל הזמן. הבנתי. להכין את הדיונים שלי בכנסת, שהם דוחשים איתנו הכנה מאוד גדולה, אני מודה. וסרט, אני מעדיף כדורגל עם הפועל באר שבע. משהו כזה. נגיע תכף לכדורגל. אבל אתה, מה אתה מעדיף? סטייק בקר או סטייק סלמון? איזה בן אדם אתה? בשר? אני עולם של הבשר, חוץ מהדג של ליל שבת. של ליל שבת של חריימה שאתה עושה? לא, לא, לא. אצלנו מרוקאים זה לא חריימה. חריימה זה טוניסאים, למרות שבשבועות האחרונים אשתי גילתה חריימה, אז היא כבר עושה לנו שלוש פעמים רצופות. לא, דג מרוקאי, מבושל. שזה מה זה? בתנור? לא, זה בשיר, בבישול רגיל, עם תבלינים, קצת חריף, וליד זה צמרי עד לחמס, שזה החומוס, הגרגירי חומוס המרוקאים, שהם גם כן חריפים. זה ארוחת שבת, זה החלק הראשון של ארוחה. אי אפשר לגמור בדג, דג זה לא מאכיל. נכון, אז ממשיכים לבשר. לבשר וזה, אז קציצות וכל הדברים הטובים. אתה אוהב לבשל, אתה יודע לבשל? אני מצוין, ככה התחלתי עם אשתי. רגע, בוא, עכשיו נהיה מעניין. מה זאת אומרת, ככה התחלת עם אשתך? אמרתי, הזמנתי אותה, הייתי רווק בירושלים, ואז אמרתי לה, את רוצה לבוא לאכול איזה ערב, אני אעשה לך בישול. והיא הייתה בהלם, כולל שמתי לה נרות וזה. בדירה שלך. בדירה שלי, ואז היא אמרה. זה כבר נשמע מעניין. אמרתי, כן, אני בדרך כלל אוהב לבשל לעצמי ולחברים. יש לי חברים כמו אלי דיין עד עכשיו, הוא זוכר ארוחות ערב. רגע, אבל מה הכנת לפגישה הראשונה? מה בישלת? הבישול לחג, אז היה דג וגם היה בשר. דג ובשר. ועוד עם כל התבלינים, כן. אבל אתה לא במקרה התחלת איתה. הייתה היכרות מוקדמת. לא, היה. אתה מספר לנו את סוף הסיפור. היה. קודם כל, האמת, הכל התחיל מזה שאמא שלה הייתה שכנה של אמי.
באר שבע או באשדוד? באשדוד. באשדוד, אוקיי. ואז אמא אמרה לי, היא הולך... אתה כבר גדול. כן, מספיק. הגיע הזמן שתתחתן. מצחיל לי נשבעתי, ככה אל תשאירי אותי לבד. והגיע הזמן ש... אז אמרה, הבת של השכנה רוצה לעשות ניירות, להיות עולה חדשה, אז אולי תעזור לה. כן. אז זה היה אמבוש. היא גם ממרוקו. היא גם ממרוקו, היא למדה בפריז משפטים, וכשאחרי שהתחתנו ועלתה לארץ, היא עשתה סבא, והיא הייתה מנהלת הלשכה המשפטית של הביטוח לאומי בבאר שבע. הרבה שנים. רק 27 שנים. וואו, וואו, וואו. ויש לכם בן בן 27, אפרופו 27 שנים. שלומד בכלל... ברומניה. ברומניה. לא רפואה, מלונאות. וואו, כן, אז התחקיר של אתמול בערב. אתה רואה, אני קורא, אני משתדלת לעשות שיעורי בית. איך קוראים לבן? ישי. השם שלו זה שלושה שמות משולבים. יוד של יצחק, אבא של אשתי, שין של שלום, הדוד שלי, ויוד נוסף, זה אבי יוסף. ממש נתתם לו שם שיאחד, איזה אחריות זאת. נכון. להיות מורכב משלושה אנשים כל כך חשובים לכם. הם כולם רצו שהבן שלי יקרא על שמה. אז אמרת, בוא נעשה... אז בוא נחפש, ובאמצע הלילה, כשתורכתי, היה לי שם, הצעתי, זה התקבל, וזה נפלא. בן יחיד. בן יחיד, שבאי. ומתי הוא חוזר לארץ? עכשיו הוא בארץ לשבועיים, והולך וחוזר, כמו כל סטודנט. אתה נוסע אליו לרומניה? כן, עדיין. לא רק אני, גם אשתי. גאווה גדולה. גאווה, זה הבן היחיד, זה הכל בו. למה ברומניה? כי יש מגמת מלונאות וניהול מלונות. יש לו היסטוריה אישית שקשורה לזה. אוקיי, זה כבר לא, זה כבר לא לתוכנית. כן. אוקיי, אז נמשיך הלאה. נמשיך בזה, רדיו או טלוויזיה, מה אתה מעדיף? אי אפשר לנסוע בלי רדיו, וקשה להירדם בלי טלוויזיה. באמת? כן. צריך טלוויזיה מחוץ לחדר שינה, עוד לא למדת את הפטנט. לא, אין לי דבר כזה. אוקיי. לא, אז לא, בסלון לא. אתה נרדם על הספה. בסלון, זה נכון. אבל יש תוכניות בצרפתית, בעיקר כשמשדרים ברשתות שלא עבודות אותנו, זה חשוב. וכשאתה מסתכל בטלוויזיה, חדשות או תוכניות דוקומנטריות? לא, דוקומנטריות וחדשות. כן. ריאליטי זה לא אתה. לא. אני לא יודע מה זה ריאליטי. לא, אל תגזים, כולם יודעים מה זה. לא, יודעים מה זה, אבל אני לא יכול לתת לך שם של ריאליטי. זה מחלה ישראלית, אני רוצה להגיד לך, בצרפת זה לא קיים. אני לא חושבת שאתה צודק, גם שם יש את התוכנית של כוכב נולד, אפילו בחור ישראלי הגיע לשם לשלבים האחרונים. אמיר. אז יש גם את זה. אז אמר אמיר. נכון. אבל הוא גם רופא שיניים פה בארצליה. הוא גם רופא שיניים, נכון. איך אני מעודכן. אני יודעת, אבל אבא שלו הוא רופא בפריז, ורק האמא פה, והאבא לא יודע דרך. עד כדי כך לא נכנסתי. מכירה אותם. אבל זה באמת לא הסיפור. מרכז או פריפריה? אני אוהב פריפריה מטורף. אני חושב שזה העתיד. מי שלא ישקיע בפריפריה, אז הוא באמת יפגר. הנה אתגר לאומי. אין שום סיבה. מה, לקרב את הפריפריה למה? לא, מה פתאום. אז לפתח את הפריפריה עם היכולות שלה. היום אנחנו רואים את הפריפריה כמאגר אדיר של פוטנציאל שמנוצל לטובת המרכז. כי כשמשתלטים על הנגב עם מחנות צבא וכו', ואז זה מאפשר לשחרר מה? קחקעות במרכז הארץ. כן. ולאן הולך הכסף שמשתחרר? למרכז. למרכז הארץ. כן. לתשתיות במרכז הארץ. שלנו... בזמן שזה יכול לפתח את הפריפריה כן. בצורה מדהימה, ויכולה להיות יותר אטרקטיבית. זה נכון. ואז אתם במרכז תסבלו פחות. אנחנו, כן. צריך לחבר, אבל אולי גם אפשר לקחת קרקעות מיהודה ושומרון, יאמרו לך. גם שם יש הרבה עתודה, גם שם צריך לפתח. אני בדרך כלל משקיע לטווח ארוך, ואני לא יודע אם יהודה ושומרון זה יהיה לטווח ארוך. לא, אתה מאמין שעוד יהיה פה פתרון? שעוד יהיה פה שאין לנו שתי ברירה. מדינות? אין יהיה? לנו ברירה. שתי אבל מדינות, לא... אבל באיזון זה... מסוים. אבל זה לא... כי כשהיום אומרים זה... מדינה, כן. יש אחת פלסטינאית בלבד, ויש אחת יהודית שהיא גם פלסטינאית. אז בואו נחשוב כן, על האיזון הנדרש. אבל אתה נמצא במפלגה שהעומד בראשה
הוא היה אחד הקיצוניים ביותר בליכוד. הוא מאמין בארץ ישראל השלמה מהירים עד הים עד החידקל. והוא יודע שזה לא הדעות שלי. והוא יודע, ולמרות זאת אתה שם, אבל אתה תלוי בו. כי הוא החליט שאתה תהיה במקום שלישי. אין שם פריימריז. בפעם הבאה הוא יכול להגיד, אלי אלאלוף לא מתאים לי. אז אני אחליט לבד. כבר ידעתי שאני לא אהיה פעם הבאה. אתה לא מתמודד שוב לכנסת. לא. למה בעצם? א', כי אני אהיה בן 75. אז מה? זה למרות שיש לי מרץ. אריאל שרון היה ראש ממשלה יותר מבוגר. דבר שני, אני חושב שיש לי עוד דברים לעשות שלא במסגרת הכנסת. קיצור, התאכזבת מעשייה בכנסת. זה הרבה דיבור? לא, טעות. טעות, אני עובד בכנסת, נהנה מכל רגע. הבוקר, לפני שבאתי אלייך. למה? הבחתי את כל נושא של תקנות המזון למזון בריא. את יודעת איזה סגל. שנתיים זה ייקח עד שזה יישומן. לא, זה יושם מלא. היישום הוא כבר מתחיל עכשיו, בעוד שנה יש תחנה אחת, ובעוד שנה יש תחנה. אתה יודע, אתה לוקח מוצרים מהמדף, אתה לוקח למשל נקניקיות, נקניק פרוס, ואתה קורא כמה מלח יש בזה, שזה אחד הגורמים הכי גדולים למחלות לב, להתקפי לב, ו... אף אחד לא עושה שום דבר עם זה. ממשיכים לשפוך מלח לתוך אוכל שלנו. היום הנושא... טיפלתם בסוכר... את יודעת מי אישר היום את התקנות? תראה... אין לי מושג. תראה, כולל התעשיינים. זה הנפלא. זה עבודה אדירה של משרד הבריאות שעשה, שבו נעשה רפורמה בתיאום עם המערכות השונות. זה לא לכתיב, זה לא עושה חוק והולך הביתה. אז אתה אומר שזה ישונה ונוכל יותר בריא? ודאי. אני אומרת לך, זה פשוט מדהים, אני... קניתי איזו גבינה שנראתה נפלאה, ואז רק בבית הסתכלתי. אבקת חלב, משהו דמיוני, משהו שמקשר בין האבקת חלב. אמרתי לעצמי, איך בכלל נותנים למישהו אישור? שכחת נטרן, שכחת... נטרן זה המלח, נו. שכחת את כל השומנים, הטרנס, שומן טרנס. נורא. ודאי. צריכים לחזור לדיאטה. אז זה עבודה קשה, וסליחה לשחצנות שלי. כולם באו, אלוף, בלעדיך זה לא היה עובר בו. כל הכבוד, אתה יודע מה, כל הכבוד. זה עובר וזה עובר טוב, אני מקווה. אני מקווה מאוד שזה באמת, אבל למרות זאת אתה... אני חושב לא, ש... לא, אז אולי זה מעביר אותי לאסוציאציה הבאה, קרן רשי או כנסת ישראל, ואתה אומר... שני עולמות. שני עולמות, אבל בפעם הבאה, בבחירות הבאות, אתה תלך יותר לכיוון של קרן רשי, לא לחזור אולי לקרן רשי, אבל לעשייה מסוג קרן רשי. אני מסכים. כן. אני לא יושב בבית. אשתי יודעת, יש לנו אז הבנות בזה. כי יש צורך בלעשות, ולכן ההנאה והאהבה שלנו למדינה הזאת, בזה שאתה יכול לשנות דברים. כן. ואני מרגיש שאיפה שאתה נמצא, אם אתה רוצה, אתה משנה דברים בצורה מדהימה. כן. והעשייה של רשי, שהיה לנו... היום עומד בראשה גבי אשכנזי. כן, הרמטכ"ל לשעבר, הוא היושב-ראש. כן, כן. הוא החליף אותך פחות או יותר, היה באמצע מישהו. היה... כן, כן. לא, הוא לא החליף אותי, הוא בא כיושב ראש, אני הייתי סגן נשיא ומנכ״ל. ובינתיים הביאו היושב ראש, ואחר כך גם מנכ״ל נפחד. כן, כן. הוא בסדר, גבי. אבל מה שקורה במדינה, עד כמה זה בעצם מטריד אותך? אומנם אתה הולך לעזוב את הכנסת בסוף הקדנציה הזאת, ותעבור לעשייה ציבורית אחרת, אבל אתה יודע, איך שמסתכלים על מה שקורה, אפילו בשבת האחרונה, במוצאי שבת, בסוף, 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 בכל רחבי הארץ, במקומות שונים, בצמתים, אני נסעתי לרעות באיזה יום במוצאי שבת, עמדו שם אנשים בצומת וכתבו, אם אתם מסכימים איתנו שהשחיתות זה נוראית, תצפצפו עם המכוניות, וכולם צפצפו. אז פה 200, ובירושלים 1,000, ובסדרות רוטשילד כמה עשרות אלפים. בסוף יש פה עשרות אלפי אנשים במדינה הזאת שמוכים על משהו עמוק לא טוב שקורה במדינה. אתה מבין אותם? ועוד איך. ועוד איך. אבל אתה לא הצטרפת לחבר הכנסת פולקמן, יור הסיעה שלך, ולחברת הכנסת עזריה, כי אני לא רוצה. שהלכו להפגין יחד עם המפגינים בירושלים. נו, ו... נו, ומה? מה ציפית שיקרה? אז את רוצה שאני אופיע כדי לגנוב את ההצגה למי שעושה את העבודה האמיתית בהפגנה? זאת אומרת? זה אומר שאני בא, אני אמשוך את התקשורת אליי. למה אין לך? לא, אתה תזדהה עם המטרה. בגלל שהמעמד שלי הוא כפי שהוא עכשיו, זה לגנוב הצגה למי שעושה את ההפגנה באופן אמיתי, עם הכאב הזה.
אני לא... לא הבנתי את הטיעון שלך. לא, עם כל הכבוד לחברי, רועי פולקמן, אתה אומר, מעמדך יותר גבוה ממעמדו? לא. ציבורית? לא, אני אומר, אני כחבר כנסת, במעמד מסוים, לבוא להפגין היום, בזמן שההפגנה מאורגנת על ידי אנשים אחרים, זה כאילו אני בא לגנוב להם את ההצגה, זה לא בא בחשבון. שתיים, זה לא אומר שאני מזדהה עם השחיתות, חס וחלילה. אנחנו נלחם בשחיתות, כל אחד ילחם כפי שיודע לעשות. אתם התקשורת במיוחד יודעים לעשות, ועושים את זה לפעמים כן, טעויות. כן, ראש הממשלה לא תוקף את התקשורת על כך שהיא תוקפת לא, אותו. אני לא, אני מעריך את ראש הממשלה, הוא ראש ממשלה שלי וגם שלך. ברור. וגם של התקשורת. ברור לחלוטין. אבל מצד שני, אני גם יודע שיש טעויות גם של התקשורת. לפעמים התקשורת לא בודקת עד הסוף את עמדותיה. אבל פה אני לא, לגבי ראש הממשלה, אני לא רוצה כרגע לדון בזה, זה לא המטרה. אני חושב שיש... למה יש לא? מה... זו המטרה. לא, ראש הממשלה בעיניך מושחת? אנחנו כבר יודעים על מה מדובר. Yeah. אנחנו מכירים, הכל גלוי, הכל בחוץ. אז את כבר שופטת? לא אני רק... אני לא, אני שואלת. אני שואל. אז אני... חלילה, אני, זכות החפות אני, נמצאת. אני, אבל... נכון, אז אני מזדהה עם המערכת המשפט, אגן עליה, אגן על כל, למרות ששם עכשיו במערכת המשפט, בהתערבות הפוליטית פגיעה בזה, אני, מה שעשה בית המשפט, אני אכבד, ולפי החלטתו אני אקבע את העמדה שלי. אני לא היום... כשבית המשפט יכריע, כלומר, אם היועץ המשפטי לממשלה, אחרי כל החקירות שנמשכו שנתיים, או אני לא יודעת כמה, אחרי כל עבודת המשטרה, הוא יבוא ויגיד, מגישים כתב אישום על מרמה, הפרת אמונים, שוחד, או שלושתם ביחד, או שניים מהם, אוקיי? האם אתה תגיד, לא, ראש הממשלה לא צריך ללכת הביתה, אלא אחרי שבית המשפט יפסוק? נכון, כי זה ראש הממשלה. אם זה היה אני או את, אני הייתי בורח. אבל היה את זה עם אולמרט, ואולמרט הלך הביתה. אבל אולמרט הלך הביתה מסיבות פוליטיות פנימיות. אל תשכחי ששני שרים בכירים שלו אמרו, שמו לו את המפתח. ואתה אומר לנתניהו זה לא יקרה, לא יהיו שרים בכירים שיגידו, כחלון לא תפקידו לבוא ולהגיד, כמי שנלחם בשחיתות, כמו שאתה אומר... אם כחלון היה שואל אותי, שאלה אמרת, כמו שאנחנו אומרים, שאנחנו נגן על בג"ץ ועל בית המשפט העליון ועל כל מערכות אכיפה של המדינה, תחכה להחלטה משפטית ברורה ואז נקבע. כי זה לא פייר. אני, יש לי גם מושג אחד. חברות זה לא מושג שרק לתקופות טובות. חברות זה גם במשבר של האנשים. ולא כדאי עכשיו לבוא ולפגוע בחברות גם הפוליטית. מעניינת אותי הקטגוריה האחרונה שיש לנו פה באסוציאציות, ותכף אני אגיד לך גם למה. כחלון או גבאי? זה, אתה יודע, אם אנחנו מדברים כבר על עדות המזרח, ואתה מאוד מרוקאי גאה, מגאה בשורשים שלך, כחלון מאוד גאה בשורשים שלו מלוב, גבאי מאוד גאה בשורשים שלו ממרוקו, והנה הגענו למצב באמת שאולי אתה אומר, וואו, שני ראשי מפלגות, מעדות המזרח, ואולי הגיע הזמן שיהיה גם ראש ממשלה מזרחי? א', אני אשמח שיהיה ראש ממשלה מזרחי. אני חושב שגם הגישה עם העולם הערבי תהיה אחרת, יבינו יותר את המנטליות, כי זה אחד הבעיות שלנו. Mm-hmm. אנחנו לא מבינים מספיק, יותר מזרחנים לומדים ומעצבים לנו את המדיניות מול מדינות ערב, בזמן שאנשים עם הרקע, עם האינטואיציה, שהם גדלו, עם השורשים שהם גדלו איתה, יכולים לפתח יחסים. ואני רואה את זה פה בכנסת הזאת. אני מסתדר עם כל חברי הכנסת הערבים. אוקיי, אבל אתה היית באותה מפלגה, גם עם גבאי וגם עם כחלון. אז אני לנושא גבאי הזה. לצערי, הפך פה משבר אישי למשבר פוליטי. אני הייתי השבוע בהכנסת ספר תורה של אבי גבאי לזכר אביו. הלכתי בשמחה. אבל אני לא אעבור שום מפלגה, אני אלך הביתה. אני לא אעבור שום מפלגה בגלל ש... כי מה? כי אני נאמן. אני הולך... אבל באופרה אחרת זה היה יכול להיות שתלך עם אבי גבאי? לא, אין סיכוי. אתה לא מאמין בו? אני מאמין בו. אני חושב שהוא בחור מדהים, מוכשר, הוא חבר שלי. הוא מתאים להיות ראש ממשלה? הוא מתאים ודאי. עד כאן חיידק פוליטי להפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. מתאים יותר מכחלון, כי כחלון גם אומר שהוא לא רוצה להיות ראש ממשלה. למה?
זה משודר עוד? כן. אוקיי, אז כחלון מתאים להיות ראש ממשלה, לצערי הוא לא רוצה. אם זה משודר, כן, לצערך הוא לא רוצה. לא, לא, לדעתי. אז אם זה...